הרמתם ראש בעד. הרמנו ראש, ראש והם גאווה. לא רק ראש, הם גאווה כאן. בשקט עד עכשיו. אתה יהודי, עברתם שואה. עברנו שואה. אתם לא יכול להכליל, להגיד כל הערבים. אני דור שמיני בארץ פה. אתה לא יכול להכליל. אתה לא תגיד לי מי זה ערבי. אתה לא יכול להכליל. רמדאן, אני יכול לספור את החזיזים מפה תודעה חדשה שזורקים לתוך הבית. מחר או היום בעצם אתה חוזר לירושלים לכנסת, ואנחנו יהודים וערבים נשארים פה לחיות ולהסתדר אחד עם השני. אתה לא תחזור מחר לעזור לנו אחד עם השני ביחסים האלה שקיימים. אני אשתדל שמשטרת ישראל תאכוף פה את החוק ביד קשה על כל מי שהוא עבריין. מי שמשחרר את ברגותי הוא שרבוטה! לא אמרת לו, ברור. אמרתי לו שמי שמשחרר את ברגותי עושה מעשה זנות, מי שמשחרר את ברגותי הוא שרבוטה. Only place where three peoples, three nations are jumping into this river. This river that is holy to so many people all over the world, and a river that has such a natural heritage that I think is unparalleled to any other river. יש אנשים טובים בצד השני, יש אנשים לא רוצים מלחמות. כתוב בתורה כי הגר הגר בארצך, לא תונו אותו. זה אני, זה הזהות שלי, ומתוך הפסוק הזה אני בא לפה. הדבר שהכי מאפיין את עמונה, אני חושבת, זה הפשטות של האנשים. יש כאן חקלאים, אומנים, אחיות, מורות, רבנים, אקדמאים, עורכי דין, אפילו שוטרת אחת יש כאן, רק שעדיף שקראתי לא ישמע את זה.